טריק אחיזת עיניים בתלת מימד. קחו פיסת קרטון וחוררו בה חור קטן בעזרת מחט. קרבו את הקרטון לאחת מעיניכם והתבוננו דרך החור בנייר עיתון או בכל נייר אחר שעליו כיתובים שונים באותיות קטנות. ראו זה פלא, הכתב יראה לכם גדול והרבה יותר. כיצד זה קרה? מדובר בתופעה נקראת הסחת אור, המתרחשת גם במצלמה. האור חודר דרך החור הקטן שעשינו, ועל כן אנו רואים חלק זה של התמונה באופן חד וברור. לעומתו, שאר התמונה מטושטשת, מפני שקרני השמש לא מצליחות לחדור אליה ולטשטש אותה.